אוקיי, המשוגע הבא שלנו הוא משה נובומייסקי. משה נובומייסקי היה יהודי ציוני מסיביר, בן למשפחת קוראים. הנה אנחנו רואים אותו כאן בסיביר עם המשפחה שלו. והוא הכיר קריאה של מינרלים, כמו שאנחנו מכירים בכל העולם, חוצבים במנהרות, מתחת לפני הקרקע. ויום אחד הוא נחשף לדוח שהתנועה הציונית הזמינה, דוח גיאולוגי, וישר נדלקה לו נורה מעל הראש, או אולי אפשר לומר דולרים ככה גלינג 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 בעיניים, כי הוא הבין שבים המלח יש אפשרות או הזדמנות להפיק אשלג בצורה אחרת מבכל העולם, ובעצם לתת לשמש החזקה בים המלח לעדות את המים, ואז לאסוף את הקרנלית שהופכים אותו לאשלג. אשלג זה חומר מאוד יקר ומשמעותי בהקשר של דשן, תזונה, והוא שימש לעוד כל מיני דברים, משמש גם לפיתוח תמונות. אז משה נובומייסקי באמת אחרי מרדף מאוד משמעותי ובלתי נלאה, אחרי זיכיון להפקת מינרלים מים המלח, מקבל את הזיכיון בתקופת המנדט, מממשלת המנדט, ומקים את חברת האשלג הארץ ישראלית. אז חברת האשלג הייתה הצלחה כל כך כבירה שבחסותה הוקם מלון קליה, מלון קליה ההיסטורי, מלון שבזכות האדריכלות החכמה שלו, כשנכנסת פנימה היה נעים וקריר, לא בזכות מזגן חשמלי, לא היה שם, אלא בגלל האדריכלות. תראו מה זה נראה כאילו אנחנו במרכז וינה, ובאותה חסות של חברת האשלג הוקם גם קיבוץ בית הערבה. קיבוץ בית הערבה היה סמל להפרחת השממה, ממש מותג ציוני. העגבניות שהצליחו לגדל בבית הערבה היו לשם דבר. אגב, מישהו יודע איך הצליחו לגדל בקרקע היבשה והמלוכה הזאת חקלאות? שטיפת מלח, נכון? שטפו את הקרקע בבית הערבה. שנים אחרי שבית הערבה פונתה, ואגב, האנשים והילדים פונו במטוס, והגברים פונו בסירה, כי המפלס הזה היה כל כך גבוה, שלא הייתה עדיין דרך יבשתית לאורך ים המלח. אז אחרי שבית הערבה פונתה במלחמת העצמאות, נכתב עליה שיר. השיר הולחן על ידי שמולי קראוס, כי שמולי קראוס היה בנו של נהג משאית בחברת האשלג, היו לו זיכרונות ילדות שהוא מלווה את אביו בנסיעות הארוכות, והם עוצרים בבית הערבה. טוב, אז אנחנו מגיעים לאחרי מלחמת העצמאות, הוקמה מדינת ישראל, המתקנים של חברת האשלג בצפון ים המלח הוחרבו, הם בכל מקרה גם נשארו מחוץ לגבולות המדינה, ובסדום המתקנים סבלו מקורוזיה ודי הרוסים, ובמדינה מבינים שיש פוטנציאל אדיר בים המלח, אין לנו זהב, אין לנו נפט, מה שיש לנו זה את ים המלח ואת השמש, וכשהם עובדים ביחד אפשר להפיק אשלג בהצלחה גדולה, כך היה בתקופת חברת האשלג, אז יש תוכנית גדולה לפיתוח תעשייתי של ים המלח. אממה, זה לא עובד, שנות ה-50, שנות הצנע, אנשים פה אוכלים אבקת ביצים, יש הרבה מאוד אתגרים למדינה הצעירה, ולא מצליחים לשקם את מפעלי ים המלח. באותה תקופה אפילו יש בדיחה ששום דבר לא טובע בים המלח, שום דבר לא שוקע בים המלח, חוץ מדולרים, כי כל מה שמנסים לא עובד. אז קוראים לדגל את הרמטכ"ל לשעבר מרדכי מקלף, הרמטכ"ל השלישי, כדי להיות המנכ"ל. והוא מבין שכדי להפיק יותר אשלג ולהצליח לאושש את מפעלי ים המלח, צריך לכרות בריכות אידוי ענקיות. בדוקטורט שלי מצאתי דוח שב-1960 הוא הזמין, דוח תחזית המפלסים, הוא הזמין תחזית המפלסים קדימה, והוא רואה בצורה ברורה שברגע שיפעילו את המוביל הארצי, שכמובן מדובר עליו כבר באותה תקופה, ברגע שיפעילו את המוביל הארצי, זה ייקח כ-15 שנה עד שכל האגן הדרומי יתייבש. אז הוא רוצה לכרות בריכות אידוי ענקיות ופועל למען זה. ואז הוא מגייס $10 מיליון מהבנק העולמי, ועוד $25 מיליון מעוד כל מיני בנקים, ותמורת אותו סכום שאז היה עצום, אבל בכל מקרה תמורת אותם $10 מיליון מהבנק העולמי, אנחנו מכרנו את ים המלח. ואני אסביר. זה החוק שחוקק ב-1961, בלחץ של הבנק העולמי. הבנק העולמי אמר, אם אני נותן מלווה, אני רוצה לדעת שאתם תצליחו להפיק את המקסימום. אז הם לחצו על מקלף, ומקלף לחץ בכנסת. אני קראתי את כל הפרוטוקולים של ועדת הכספים בכנסת באותה שנה. שטר הזיכיון שבתוספת לחוק זה, שנעשה בין המדינה לבין בעל הזיכיון הנקוב בו, רואים אותו כבר תוקף לכל מטרותיו, על אף האמור בכל דין.
בעל הזיכיון זה מפעלי ים המלח. מה זה אומר כבר תוקף על אף האמור בכל דין? מה זה אומר? לא צריך להיות משפטן, זה בעברית פשוטה. על אף האמור בכל דין, זה אומר שהחוק הזה הוא מעל לכל דין אחר. יש התנגשות בין חוק סביבתי כלשהו לבין חוק הזיכיון. חוק הזיכיון הוא הקלף המנצח. יש לי ג'וקר. בואו נמשיך לקרוא את החוק. במשך תקופת הזיכיון ימשיך בעל הזיכיון בכל השקידה הראויה. זה מראה לנו את רוח התקופה. בכל השקידה הראויה, זו תקופה שנקראת אתוס הפיתוח, כן? הישראלים קוראים לזה אתוס הפיתוח, נלבישך זלמת בטון ומלט. העניין הוא לפתח. השיח הסביבתי היה בשוליים. ארגוני סביבה טבע נחשבו, קראו להם אז נטורי קרקע, נחשבו קיצוניים, אלה שיותר חשובים להם יבחושים מאשר תעשייה וחקלאות ופיתוח. אז זה מראה לנו את רוח התקופה. תעשו את המקסימום כדי לנצל את המחצב. תכף נדבר על כמה שנים. המילה לנצל את ים המלח נאמרת בקונוטציה חיובית, ויש לכם אפילו למפעלי ים המלח את הזכות הייחודית לעשות, להרחיב, לשנות, להחזיק ולהרוס בים המלח ומתחתיו. אוקיי? לשון החוק, מותר לכם להרוס. הזיכיון ניתן ל-30 שנה, בהמשך הוא הוארך לעוד 30 שנה, בהמשך הוא הוארך לעוד 30 שנה, כרגע הוא עד 2030. וגם התמלוגים שנקבעו אז 5% תמלוגים, זה נקבע בתקופה שאני מזכירה לכם שמפעלי ים המלח היו הפסדיים. והיום זה אותם תמלוגים, ומפעלי ים המלח רחוקים מלהיות הפסדיים. גודל שטח הזיכיון הוא 65,000 קילומטר רבוע, זאת אומרת שזה 3% משטחה של מדינת ישראל.